היי, שלום לכולם. בסרטון הבא אנחנו נסביר איך מייצרים תיבת דואר, אימייל, תחת שם הדומיין שלנו. ראשית נכנסים ללוח הבקרה cPanel. את הפרטים ללוח הבקרה cPanel אנחנו מקבלים מחברת האחסון שלנו, הוסט סנטר. באימייל הצטרפות להוסט סנטר מקבלים שם משתמש וסיסמה, וכמובן את הקישור ללוח הבקרה. לאחר שנכנסנו ללוח הבקרה, אנחנו מכניסים את שם המשתמש ואת הסיסמה בשדות המתאימים, בדיוק ככה, ונכנסים פנימה. לאחר שנכנסנו פנימה, אנחנו הולכים לאזור שנקרא אימייל, ובוחרים אימייל אקאונטס, או בעברית חשבונות דואר אלקטרוני. נכנסים פנימה, הולכים ל-Create, או בעברית ליצור תיבת דואר, מוסיפים בשדה הזה את שם התיבה שאנחנו מעוניינים בה, לדוגמה info, לאחר מכן שטרודל, שם הדומיין שלנו, בוחרים סיסמה ו-Create, צור תיבה. זהו, התיבה נוצרה, כרגע יש לנו תיבה שנקראת info, שטרודל, שם הדומיין שלנו. בכדי לבדוק את הדואר שמגיע לתיבה הזו, או לשלוח ממנו דואר, הדרך הפשוטה ביותר היא דרך הכפתור הזה, Check Mail. נכנסים ל-Check Mail, ושם אנחנו נמצא את החלון הזה, אפשר פשוט להעלים ככה, על ידי זה, לוחצים פה Save, ופה מסמנים את ה-Checkbox, נכנסים פנימה לתוך ממשק הדואר, וזהו, פה מקבלים דואר וגם שולחים דואר. דרך פשוטה, נוחה ואמינה לקבל ולשלוח דואר. זהו בגדול. בסרטונים הבאים אנחנו נסביר איך יוצרים תיבת דואר באוטלוק או בחשבון הג'ימייל שלנו. ביי.